מחקר שנערך לאחרונה בקרב הגברים בישראל חשף כי 78% מהגברים דיווחו לפחות על קפוצ'ון אחד שנעלם ולא שב. בכל שעה מאבדים 3 גברים בממוצע את אחד הקפוצ'ונים שלהם בעקבות בת זוגם. בהתחלה חשבתי שאני זה שלא מסודר. ולאט לאט הם התחילו להאמין לי. עוד קפוצ'ון ועוד אחד. ואני מתחיל להיזכר גם שנתתי לה אותם ולא החזירו. משהו כאן לא הסתדר לי. המספרים מזעזעים, אך הסיפורים האישיים מטלטלים עוד יותר. כעת, לראשונה, גברים אמיצים שוברים את השתיקה ומספרים את האמת המרה על תופעת גנבת הקפוצ'ונים. בהתחלה זה היה כמו כל קפוצ'ון שפשוט התחילה להחזיק. ומאז כבר עברו 3 חורפים, ואני כל פעם שאני שואל אותה מה עם הקפוצ'ון שלי, אם אני יכול לקחת אותו בחזרה, היא מסתכלת עליי כאילו ביקשתי ממנה כליה. פשוט פושעת סדרתית. כל פעם שקר אחר. אני קונה קפוצ'ון חדש, והיא שואלת אותו. תוך שעה הוא כבר נעלם. תראו, יש תיעוד מלא, תמונות, תאריכים, אפילו רישום בדף אקסל, מצלמות אבטחה. כשאני פונה לה בנושא, היא אומרת, אל תדאג, זה שלך, זה רק הלוואה. אנחנו יודעים שהעברת כאלה לא מחזרים. יש שיטענו שמדובר בתופעה שולית, לא רצינית. יש שיגידו שמדובר בדבר תמים לחלוטין. העדויות מספרות אחרת. זה לא רק קפוצ'ון. אני מרגיש שאיבדתי שליטה על הדברים הכי פשוטים. כל בוקר כשאני מתעורר ואני פותח את הארון, אני רואה פשוט חורים שלא שנעלמו. וגם קר לי, רבאק, קר לי. סוף דצמבר. זה הרס לי את האמון. אני כבר לא יכול להתקדם. מה טוב, אני אקנה והם ייעלמו. אני לא יכול יותר.